משחר האנושות בני אדם הם יצורים שנטו לחיות בקבוצה. קבוצת ציד, קבוצת מגורים, קבוצת שמירה, העברת ידע של חוכמת המונים מקבוצה לקבוצה, מדור לדור. בעצם קבוצה הייתה כלי חיוני כדי לשרוד. אבל גם היום בעולם המודרני אנחנו יכולים לראות שאנחנו מוקפים בקבוצות. קבוצות לימודים, קבוצות צופים, קבוצות ספורט, קבוצות מעריצים, ואפילו במכשירים האלקטרוניים שלנו, טלפונים, אנחנו חברים באין סוף פלטפורמות קבוצתיות. פייסבוק, וואטסאפ, אינסטגרם, קבוצת משחקי מחשב, קבוצות נמצאות בכל מקום סביבנו. היי, אני לירי פינקלשטיין וברוכה הבאה לפודקאסט של כפי שאת. והיום בפרק הראשון אנחנו הולכות לדבר על איך זה היה בשבילי לחיות אחת מתוך 28. לפני שבאמת אני אתחיל לדבר על הנושא הזה של לשמו התכנסנו כאן היום, אני אגיד לכם שהסרטון הזה הוא בעצם סוג של המשך לסרטון שפרסמתי ממש לא מזמן. קוראים לו הקבוצה כמראה, ובפרק הזה אני בעצם דיברתי עם 6 בנות שחייתי איתן השנה. אתן לא חייבות לצפות בו כדי להבין ולהתחבר לפודקאסט היום, אבל אני ממש ממליצה לכם להציץ שם, לשמוע קצת, לראות איפה זה פוגש אתכן. אני אשאיר לכם קישור כאן למטה, אז אני ממש ממליצה לכם להקשיב, ובואו נתחיל. עד היום אני הייתי חברה בהמון קבוצות, הייתי מתאמנת בכושר קרבי, והיה לי את קבוצת חברות שלי מהבית ספר, היה לי קבוצת ספורט, ובאמת החיים שלי היו מלאים בקבוצות. אבל עד היום כשחייתי בבית שלי, באזור הנוח שלי, אז לא משנה איזה התמודדויות היו לי מתוך הקבוצה, ואיזה דברים הקבוצה דרשה ממני ביני לבין עצמי, בשנייה שהייתי מגיעה הביתה הייתי יכולה לטאטא אותן מתחת לשטיח ולהמשיך בסדר יום שלי כרגיל. גם אם היו לי בעיות ודברים שנתקלתי בהם ביני לבין עצמי, וכל מיני רגשות ותחושות שצפו בגלל הקבוצה, אז הייתי מגיעה אחר הצהריים לבית שלי, למקום הבטוח שלי, למקום הנעים שלי, למקום המחזק שלי, ולא הייתי חייבת להתעסק באותן בעיות. אבל השנה יצא לי לחוות את הקבוצה בצורה קצת אחרת, כי השנה בעצם חייתי עם עוד 28 בנות. השנה הייתי במכינה קדם צבאית. אז מה זה מכינה קדם צבאית? מכינה קדם צבאית זה בעצם שנה שעושים בין סיום י"ב לבין הגיוס לצבא, והרעיון של השנה הזאת זה שבעצם מטיילים, לומדים על הארץ, שומעים הרצאות, מעבירים שיעורים, ובין היתר חיים בקבוצה. במכינה אנחנו היינו 59 אנשים ומתוכם 28 בנות, ובאמת השנה יצא לי לחוות את המונח הזה, הדבר הזה שנקרא קבוצה, תפיסה קבוצתית, חשיבה קבוצתית, בצורה קצת אחרת. כי אם עד היום הייתי יכולה להגיע הביתה בסוף היום ולטאטא את אותן תחושות ובעיות מתחת לשטיח, פתאום כשחייתי בגליל ולא היה לי את הבית שלי ולא היה לי את החברות שלי מהבית, הייתי צריכה להתחיל יותר להתמודד עם תחושות שעד היום לא הרגשתי צורך להתמודד איתן. אני חושבת שהפודקאסט היום, הסרטון היום, בסוף כל אחד יכול לשמוע אותו ולראות לאיזה נקודות זה מתחבר אליה מהיום יום. כי אמנם אני חייתי במכינה קדם צבאית, אבל את יכולה להרגיש את זה בקבוצה שאת נמצאת בה בצופים, או קבוצת חברות שלך מהבית. בסוף אני חושבת שהשנה הזאת שנקראת מכינה, זיקקה תחושות שגם אני הכרתי מעצמי בקבוצות שהייתי שייכת אליהן לפני זה. ופשוט השנה הייתי צריכה להתמודד איתן. אז אני חושבת שכל אחת שתשמע את הפודקאסט הזה תוכל לשאול את עצמה איפה זה פוגש אותי. איפה אני מתנהגת ככה ביום יום, או איפה אני חושבת שמתנהגים אליי ככה ביום יום. כל אחת במקום שלה. רושם ראשוני ופחדים. אני זוכרת את הפעם הראשונה שבעצם נחשפתי לדבר הזה שנקרא בנות המכינה. זה היה בערך 1 בלילה, אני כזה גללתי באינסטגרם בטלפון, ופתאום קיבלתי התראה, צורפת לקבוצה של בנות המכינה. ומהיכרות עם עצמי ועם הפחדים שלי, אני זוכרת שממש התלבטתי אם כן לראות את התמונות פרופיל שלהם או לא, כן, לא, כן, לא, ובסוף כזה כמעט בחוסר שליטה לחצתי על הכפתור של הצג את חברי הקבוצה, ותוך שנייה קפצו לי 28 פרצופים חדשים של בנות שבחיים לא הכרתי ולא פגשתי, ואני זוכרת שהדבר הראשון שעלה לי לראש זה היה הדיבור העצמי הזה. וואי, איזה יפה היא, וואי, נראית מהממת, בטוח היא לא תאהב אותי, בטוח אני לא אסתדר איתה, בטוח כן אני אסתדר איתה. מלא קולות קטנים שהפחדים שלי דיברו מתוכם. החשש שלי
שאולי הבנות היפות והחזקות והכריזמטיות האלה שאני עכשיו רואה בתמונות, שאולי הן לא יקבלו אותי, ואולי אני לא אצליח להיות חלק מהן. ובאמת התמלאתי בכזה המון שיפוטיות גם כלפיהן, אבל גם כלפי עצמי. וזה בעצם הייתה ההתרשמות הראשונית שלי מהקבוצת בנות הזאת. בעצם הפחד לא להיות שייכת, הפחד שאני רואה עכשיו המון בנות שהן מאוד יפות ונראות לי מאוד חזקות וכריזמטיות, וחלקן היו כזה עם תמונות פרופילים מלא חברות, ואיך אני אצליח למצוא את עצמי עכשיו בתוך הקבוצת בנות המטורפת הזאת. ואני זוכרת את המפגש הראשון שלי איתן, אני זוכרת שהיה לנו איזשהו כזה יום כינוס של ההורים והחניכים, ואני התעוררתי איזה 3 שעות לפני, והתאפרתי והתארגנתי ושיניתי תסרוקת ושיניתי את הנעליים והורדתי הכל ושמתי שוב ושוב התאפרתי, באמת הכל רק כדי שהרושם הראשוני שלי יהיה הכי טוב. אתם מכירות את הקלישאה הזאת, אין הזדמנות שנייה לרושם ראשוני? זה בדיוק מה שהרגשתי. הרגשתי שאיך שעכשיו הולכים לראות אותי, איך שעכשיו הולכים לתפוס אותי, זה איך שיתפסו אותי למשך כל השנה הקרובה, ושאני חייבת להיות מושלמת. ואני זוכרת שכזה נכנסתי לחדר והסתכלתי על כל הפרצופים, ולא משנה מה יגידו לכם, אני בטוחה שאותו בוקר שעבר עליי, עבר גם שם על כולן, הניסיון הזה להיות הכי מושלמת, הניסיון הזה למכור את הרושם הראשוני שלך בצורה הכי טובה שיש, וחלקן באמת היו מאוד מאוד דומות לתמונות פרופיל שלהן, וחלקן קצת פחות, אבל כולן היו נראות לי מלאות בביטחון עצמי, ומלאות בקריזמה, וסופר חברותיות, וסופר חייכניות, והשאלה שהכי הטרידה אותי באותו מפגש זה איך אני הולכת למצוא את עצמי בתוך הקבוצה הזאת. אני לא יפה כמוהן, אני בטח לא קריזמטית כמוהן, בטח אף אחד לא רואה אותי עכשיו. איך אני יכולה להיות חלק מהקבוצה הזאת? אני חושבת שהקושי המרכזי בלחיות עם עוד 28 בנות, זה שככל שעברה השנה ובאמת הרגשנו יותר בנוח אחת עם השנייה, השיח הזה שיש לי בראש על הדימוי העצמי שלי ועל התפיסה העצמית שלי, הוא נהיה השיח המאוד מאוד כללי במכינה. איזה יפה היא, איזה שווה היא, איזה רזה היא. כל הקולות הקטנים האלה שעד היום היו לי בראש, פתאום נהיו שיח שכמעט ולא יכולתי להתחמק ממנו, פגש אותי בכל שלב ביום. הרעיון במכינה זה שבעצם אנחנו עוברים את כל השלבים ביום יחד, אז בין אם זה לקום ביחד בבוקר ולהתארגן ולהתאפר מול המראה כל הבנות, ואז ללכת לחדר אוכל ולאכול, ואני לא צריכה להרחיב כאן לבנות איך זה מרגיש לאכול עם עוד בנות, ובין אם זה היה בלהיות במדסים וכל אחת הגיעה עם הבגדי ספורט שלה, ועל מי משווים הכי טוב, ובטח שבימי שבת שהיינו הולכים לבריכה או למעיין וכל אחת הייתה יוצאת עם הביקיני שלה, הרגשתי שיש סביבי אין סוף השוואות, הרגשתי שהשיח הזה על מי הכי יפה, מי הכי שווה, למי הכי הרבה החמיאו, הוא קיים כל הזמן, הוא חי בתוכנו ואין לנו איך להתחמק ממנו. וכאילו אם ישאלו אותי על זיכרון, על רגע מאוד מאוד קשה שהיה לי השנה, זה היה באחד הימי שישי שהתארגנו. בעצם בימי שישי כולם כזה מתלבשים בלבן ומאוד יפים ועושים קבלת שבת, ואני באופן כללי לא אהבתי את ימי שישי, כי כולם מצטלמים וזה תכלס נהיה קצת תחרות מי הכי יפה ומי הכי מטופחת לשבת. והיה איזה יום שישי לקראת סוף השנה, שממש אני זוכרת שלא היה לי כוח, כאילו אמרתי אין סיכוי שאני שוב שמה עליי את הג'ינס הלא נוח הזה ואת הגופייה הצמודה הזאת רק כדי שאני ארגיש שאני חלק, רק כדי שאני ארגיש יפה. ובאותו יום שישי ממש באתי עם פיג'מה, אמרתי אין סיכוי שאני הולכת להרגיש שוב לא טוב עם עצמי ושוב לא יפה. וזה כאילו ממש איזה רגע שכזה זכור לי מהשנה. ועוד קושי שנתקלתי בו זה שאם בבית היו לי כל מיני עוגנים שהיו לי, האימונים שלי, האוכל שלי, השעות שינה שלי, אז פתאום את יוצאת מהבית ואת חיה בקבוצה, ואת חיה במקום שהוא לא המגורים שלך. ופתאום כל העוגנים האלה שהיו לי לפני זה ביום יום, שעזרו לי לשמור לשקט ושעזרו לי להרגיש למה עם עצמי, פתאום הם נעלמו. כי אין לי את האוכל שלי, ואין לי את המיטה שלי, ואין לי את החברות שלי שמרימות אותי, ואין לי את המקלחת שלי. כל עוגן שהיה לי ביום יום שנתן לי שקט, הוא נעלם. וזה עוד איזשהו משהו שהיה לי מאוד מאוד קשה בשנה הזאת. אז עכשיו אני גם מוקפת בחבורת בנות מהממת, וגם כל עוגן שהיה לי לפני זה מהיום יום שנתן לי שקט, שגרם לי להרגיש יותר טוב עם עצמי, נעלם.
הרגשתי שאין לי לאן לברוח מזה, הרגשתי שלא משנה באיזה זווית אני נלחמת, אני מפסידה. ואם נחזור לסיפור הפיג'מה, זה ממש מתקשר לזה שככל שעברה השנה, הרגשתי שהמוטיבציה שלי להשקיע בעצמי יורדת. כי בסוף אני חושבת שאם אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה על משהו ואנחנו מרגישים שאנחנו לא מתוגמלים כלפיו, אז זה פשוט יוריד לנו את המוטיבציה להמשיך לנסות לעשות אותו. וממש ככל שעברה השנה ראיתי שהרצון שלי להיות מטופחת ירד, והרצון שלי לשים לב לאיך אני נראית ומה חושבים עליי ירד, ולא כי לא היה אכפת לי, כי הרגשתי שכל פעם אני מפסידה במלחמה הזאת ביני לבין עצמי וביני לבין הבנות בקבוצה, שלא משנה כמה אני אתארגן וכמה אני אתאפר, תמיד יהיו בנות יפות יותר, ושלא משנה כמה אני אשקיע בעצמי, תמיד יהיו בנות שהשקיעו בעצמן יותר. וזה גרם לי פשוט להזניח את עצמי לגמרי, לא היה אכפת לי כבר איך אני נראית או מה חושבים עליי, כי הרגשתי שכל הזמן אני מפסידה. ואני זוכרת שיום אחד לקראת סוף השנה ישבתי עם מישהי שהיום חברה מאוד טובה שלי מהמכינה, ודיברנו קצת על הרושם הראשוני ועל איך כל אחת תפסה את השנייה בתחילת שנה. ואני זוכרת שהיא אמרה לי, לירי, את יודעת, כשאני ראיתי אותך בתמונת פרופיל בוואטסאפ, הייתי בטוחה שלא נסתדר. ואמרתי לה, מה? למה שתגידי דבר כזה? את לא הכרת אותי. ואמרה לי, לא יודעת, את נראית לי יפה, חייך, נראית לי קריזמטית, כאילו הייתי בטוחה שאת קצת פרחה, קצת סנובית, שלא נצליח להסתדר אחת עם השנייה. ובתור אחת, שגם המון שנים הרגישה עם עצמה שהיא לא מספיק טובה, שהיא לא מספיק יפה, שהיא לא מספיק קריזמטית, הפתיע אותי המחשבה שמישהי בכלל יכולה להסתכל על תמונה שלי ולחשוב דברים כאלה עליי. את גם לא הכרת אותי, ואת גם נתת את היחס הלא נכון כלפי מישהי שהיא ממש לא כזאת. וזו מבחינתי הייתה נקודת מפנה. כי בתור בן אדם שכל הזמן מנסה רק להיות ההוא ולקבל אישור מכולם, פתאום לשמוע ממישהי שהיא חשבה שהיא לא תסתדר איתי, מישהי שלא מכירה אותי שהיא לא תסתדר איתי. וזה משהו שמאוד מאוד שינה לי את ההסתכלות על הרושם ראשוני, וזה משהו שמאוד שינה לי את ההסתכלות על איך אני רואה את עצמי וכמה אני מעריכה את עצמי. טאטואה, קצת כמו טריסטרמית. מכירים? היא ציפור שמבחוץ היא שחורה, אבל בשנייה שהיא פורסת את הכנפיים שלה, אתם יכולים לראות מלא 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 נוצות כתומות. ככה גם אנחנו. הרושם הראשוני שלנו, המסכה הראשונית שלנו, הקליפה, היא לא באמת מה שחשוב כל עוד אנחנו לא מרימים את הכנפיים שלנו, ונותנים לאנשים לראות מה יש בתוכנו. אבל אני חושבת שהרבה פעמים מה שעוצר אותנו זה הרצון הזה להיות חלק, הרצון הזה להיות שייכים. כי בו אנחנו בעצם מאבדים את מי שאנחנו. בתוך כל הניסיון הזה והטירוף הזה להרגיש שייכת ולהיות אהובה, אני הרגשתי שאני מאבדת חלק מאוד מאוד גדול במי שאני מנסה לשנות דברים בעצמי כדי שיאהבו אותי, שאני מנסה להסתיר בעצמי דברים שאני מאוד אוהבת בעצמי כדי להרגיש חלק וכדי להיות מקובלת וכדי להיות אהובה וכדי לקבל איזשהו אישור ממישהו שאני בסדר ושאני מספיק. הלוואי שהייתי יכולה לדבוק בכל המנטרות האלה שאני קראתי באינסטגרם ממש לפני שהתחילה המכינה. אני מקבלת את עצמי כמו שאני, מי שלא אוהב אותי מפסיד, בדיוק כמו שאני, ככה זה טוב, מכירות? אבל בתכלס שאתה נכנס לתוך קבוצת בנות, וכולן יפות וכולן מאיימות עלייך, ואת מאוד רוצה להרגיש חלק, קשה לך לדבוק במנטרות האלה. קשה לך להגיד, אוקיי, אני בסדר כמו שאני, ומי שלא אוהב אותי יקבל אותי, כי את רוצה להרגיש שייכת, ואת רוצה להרגיש חלק. והרבה פעמים בתוך הרצון הזה להיות חלק מהזרם, אנחנו מאבדות את עצמנו. אבל איך אני יכולה להבטיח לעצמי שבקבוצה הבאה שאני אכנס אליה, אני לא אפול על אותן טעויות. אני לא אחזור על אותה דרך שאני יוצאתי איתה מאוד מאוד לא שלמה השנה. אז את האמת, אם להיות כנה, אני לא יודעת. אני לא יודעת, כי אני חושבת שאם היום היו מחזירים אותי ליום הראשון שהתחלנו את המכינה, אז ל1 בספטמבר, יכול להיות שהייתי נופלת על אותן טעויות. כיום אני נמצאת במקום שאני לא מספיק אוהבת את עצמי, שאני לא מספיק מעריכה את עצמי, שאני לא מספיק מקבלת את עצמי, ואני חושבת שזה המרכיב הראשון שאת צריכה לעשות כדי להגיע למקום ולהרגיש שאת מצליחה להישאר נאמנה לעצמך. את צריכה לראות בך את החוזקות, ואת צריכה לקבל את זה שלא כולם יאהבו אותך, וכן, זו סיסמה מעצבנת והיא קשה, אבל לקבל את זה שלא כולם יאהבו אותך, וגם לקבל את זה שלא כל מה שבן אדם אומר יכתיב מי את ומה את ולמה את ראויה וכמה את שווה, ובאמת להתחיל להיות זאת
שאת זאת שתדרגי את עצמך ואת זאת שתתני לעצמך את האישורים ושלא תחפשי אותם מבחוץ. וזה משהו שגם אני הרבה פעמים נכשלת בו. גם לי מאוד מאוד קשה להגיע לחדר ולהגיד, טוב, זאת מי שאני ומי שלא אוהב אותי זו בעיה שלו ומי שאוהב אותי מרוויח. אבל אני חושבת שככל שתתחילי לשים יותר דגש על החוזקות שלך ועל דברים שאת עושה טוב ועל מקומות שיש לך בהם השפעה, וגם להסתכל לאחור על קבוצות שכבר היית שייכת אליהן ושהרימו לך והעריכו אותך, זו התחלה טובה. והדבר השני הוא באמת אולי להבין שלא כל מקום הוא המקום בשבילך, ואם את מגיעה למקום מסוים ואת לא מוצאת את עצמך, או את לא אוהבת את הדמות שמצטיירת ויוצאת ממך, כנראה זה לא מקום נכון בשבילך. וזה לא הופך אותך ללא בסדר, וזה לא הופך אותך ללא ראויה, וזה לא הופך אותך ללא אהובה. זה פשוט הופך אותך ליותר נאמנה לעצמך. אם אני אחיה כל החיים במאבק הזה של לנסות לשנות את עצמי כדי שיאהבו אותי, אני בסוף אף פעם לא אמצא שום מקום שאני יכולה להיות בו בשקט. כי בשום מקום לא כולם יאהבו אותי, ובשום מקום לא כולם יעריכו אותי. אבל זה לא אומר שאני לא יכולה להעריך את עצמי, ושאני לא יכולה לתת לעצמי את האישור שאני בסדר, ושאני מספיק, ושאני ראויה. ואני חושבת שזה אולי השיעור הכי גדול שאני יצאתי איתו מהשנה הזאת. אז באמת גם שלא כולם יאהבו אותנו, ושלא כל מקום הוא מקום בשבילנו. ואם הגעת למקום ואת לא אוהבת את איך שאת יוצאת בו, כנראה זה לא מקום שמתאים לך. את לא הבעיה. זהו, אז זה באמת סוף הפרק. אני מקווה שהתחברת או שמצאת אפילו כל מיני קולות או נקודות שגם את מזדהה איתם. ואני מקווה שיצאת עם כל מיני נקודות למחשבה. זהו, תודה רבה ונתראה בפרק הבא.